שלום ובוקר טוב, ברוכים הנמצאים. אני שמח שהצטרפתם לחוליה נוספת בשרשרת אזור הגאונות. אני דוקטור יורם גלי, ואני היום עם חברה ועמיתה אראלה שפי. אני שמח אהלן. לארח אותך. היי אראלה. תודה על ההזדמנות, אה, צריכה להיות כאן. בכיף. אז זהו, אני מיד אציג אותי ואותך וניכנס לנושא. אני בעיסוקי יועץ לפיתוח ארגוני, אני מאמן, חוקר, כותב, מרצה. אני מומחה לשלושה דברים: אזור הגאונות, שזה גם נושא השרשרת שלנו, להתנהגות צוותית ולגישה ממוקדת פתרון. בעיסוקי אני מפתח יכולות אישיות וצוותיות, ואני מחברו של הספר אפקט הצוות. ונמצאת איתנו אראלה. אראלה היא קודם כל חוקרת תודעה. היא יזמית, מפתחת שיטות טיפול והתפתחות אישית. אני מכיר אותה עוד בעבודתנו המשותפת כיועצת ארגונית, שיהיה מעניין לדעת אחר כך על הדרך שעשית. ואראלה הביאה לארץ את Access Consciousness, שזה גישה לתודעה, ויצרה קהילה שלמה בנושא. אראלה, זאת הזדמנות לדבר בגובה העיניים. תודה שאת כאן. ומה זה בעצם תרפיית שדה? תרפית השדה. תרפית השדה הקוונטי, שזה נשמע אולי נורא נורא גדול, אבל בעצם דווקא בזכות המהלך המקצועי שלי שהיה מאוד קונסרבטיבי, לימודי עבודה סוציאלית, מנהל עסקים, בריאות הוליסטית ואומנויות, מאוד מודולרי, קלטתי שהמרכיב האנרגטי חסר. זה לא היה משהו שקמתי בבוקר ואמרתי בואו ניצור עכשיו גישה שנקראת תרפיית השדה. אחרי אין ספור, כלומר אלפי שעות בקליניקה ולימודי תודעה, התחלתי לקבל בעצמי כמו אינפורמציות שהן לא נאמרות בחדר, או שהן יאמרו עוד כמה דקות, ואני קולטת אותם לפני שהדבר עולה. עכשיו, בתור חוקרת אינטואיציה באקדמיה, אמרתי, אוקיי, זה קשור לאינטואיציה, אבל אינטואיציה קשורה גם לניסיון, לאינסטינקטים, למה שהגוף יודע, והאינפורמציה שקשורה לאדם שיושב מולי, אין לי בתוך הסיסטם איזשהו בסיס להכיר אותה. וככל שהמקרים האלה גברו בקליניקה, הבנתי שזה לא קשור אליי אישית, ויש מקום להניח את זה בשדה הטיפולי, אימוני, ייעוצי, שבעצם מניח את הדבר הכי הכי בסיסי, שכולנו יצורים חשמליים. אנחנו סוג של בטריות מהלכות, פשוט פלוס מינוס, קרה משהו טוב, זה גם בצד הפלוס חיובי, שלילי, נעים כמו, סליחה, עכברים מדושנים או מחפשי תגמול על איזשהו ציר בין הכתבים, ובראש ובראשונה אנחנו מופעלים על ידי מערכת העצבים. עכשיו, יש המון תפיסות, יש המון גישות יוצאות מן הכלל, אבל כל אחד בודקת איזשהו פן אחד, זה יכול להיות פן הקוגניטיבי, זה יכול להיות מיינדפולנס, זה יכול להיות פסיכולוגיה טרנסצנדנטלית, ההיבט הנשמתי. ניסיתי להבין מה בסופו של דבר משפיע על המרחק ביני לבינך, ממש כמו שאנחנו יושבים כאן בזום, או ביני לבין הנועץ או המטופל, מה יש בשדה המשותף. אם אני יצור חשמלי והוא יצור חשמלי, יש גם משהו עם ההתבוננות היותר מעמיקה, זה נקרא חוק ההתאבכות. התדר שאני אהיה בשיחה והתדר של האדם שמולי, כשהם נפגשים, ששניהם התדרים הם במתאם מאוד מאוד דומים, יהיה כמו מפץ גדול, תהיה עלייה והרחבה של השדה המשותף. ואז התחלתי לקלוט שבעצם אינפורמציה שאני מקבלת, שאני יושבת עם מנהלת והיא מספרת לי על קושי שיש לה ברמה הבין אישית, ואנחנו עושים איזשהו תהליך שקשור לגוף,
ואז פתאום עולה תמונה בכלל מזמן אחר.